כדי להמחיש את הדיג'יטל טרנספורמיישן של עולם הביטוח, החלטתי לזרוק פקס מהבמה. ועד היום אני הולכת לפגישות ואנשים אומרים לי, זאת את שזרקת את הפקס מהבמה. הייתי בניו יורק וקיבלתי איזשהו מייל והחלטתי להירשם, ואז בכלל ראיתי שאני לא הולכת להיות בתאריך הזה, אז ביטלתי. אחרי באמת שדיברתי עם כמה אנשים, הבנתי שהתחרות יכולה להיות מאוד משמעותית בשביל הסטארט-אפ, וכך היה. נפגשנו פעם ראשונה כל הסטארט-אפים והמנטורים, והייתי מופתעת מכמות ההשקעה. גם הביאו סדנה שלמה של עמידה על במה ואיך להעביר פיץ'. ובחצי הגמר, איך שירדתי מהבמה, התחילו לבוא אליי משקיעים, וכך התחלנו לקבוע פגישות. זו חשיפה מדהימה להמון משקיעים, ובעצם זה איזשהו first impression שעבדתי עליו במשך כמה חודשים. התחלתי עם פיץ' שהוא פה, וסיימתי עם פיץ' שהוא פה.